הסרטון הישן הזה, המתעד לכאורה, שתי שחקניות מצריות רוקדות ערומות למחצה מול גבר, לא מפסיק להעסיק את ארץ הנילוס בימים האחרונים. יוקל אין מונה ושימה, יעני, שרקו פי וידאו כדה, וידאו משקוייס. شايفين دي حريه شخصيه ولا هو لازم يتعاقب لا طبعا ما فيش حاجه اسمها حريه شخصيه في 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 نشر الفساد את המחיר שילמו בינתיים שתי השחקניות מונה פרוק ושימה אלחאג הן נעצרו בידי מנגנוני הביטחון בעקבות הסרטון שגרר תגובות נזעמות النيابه طبعا المعلمتين دول خدوهم على النيابه اللي انا بطالب بتوقيع اقصى العقوبه يا رب ياخدوا اعدام والله العظيم بطالب باعدامهم لان لو دول اتعدموا ولا واحده هتمثل فيلم اباحه وتقل اداب على الناس מלבד שתי השחקניות, במרכז הסערה עומד גם הבמאי המפורסם וחבר הפרלמנט חאלד יוסוף, שכביכול תועד בסרטון שצולם לפני כמה שנים. חאלד יוסוף אסלה לא ינפח שימסל בפרלמנט ולא ימסלנו אסלה. חאלד יוסוף דה, יעני, שחסי גהלה. הרגל דה לו, תלע, תלע מנו חגה זה כדה, אני סרחה מה בסדש סושל מידיה, בס למודוע דה לו בגד, פהו טבע לא מה ימסלניש ומה ישרפניש אם דנה די מבלד מאסלה. החבר הפרלמנט שנמצא בחופשה בפריז טוען שהסרטון הועלה באוב כדי לפגוע בו על רקע התנגדותו למהלך שנרקם בימים אלה בפרלמנט, מהלך שיאפשר לנשיא מצרים עבד אל פתח א-סיסי להמשיך בתפקידו אחרי 2022. تعرضت لهذه الحمله المنهجه خلال الشهر اللي فات بسبب اعلاني عن رفضي للتعديلات وهي حمله تصفيه معنويه وتشويه واسلوب شديد الانحطاط في تصفيه الخلافات السياسيه גם כלי התקשורת המתנגדים למשטר א-סיסי בטוחים שמנסים לחסל את הקריירה של יוסוף בשל התנגדותו לשינויים בחוקה המצרית الفيديو ده منتشر منذ اكتر من سنتين دلوقتي اللي بيظهر في الفيديو مش خالد يوسف دي سياسه استخدام الحياه الشخصيه للمعارضين والمختلفين مع السلطه ده جزء اساسي من بنيه النظام الامني في مصر من دوله عبد الناصر بين شمدوبر بنيسيون خيسول بوليتي شل تومخي سي سي وبين شمدوبر بهاشمه اوتنتيت كي اشتتف بسيرتون يا ولد لو بتوخ شل خالد يوسف كداي لحظور لمصرين بزمان القرب